היה איזה אירוע במטוס, שלמה פצוע קל. הוא התמוטט, אבל לפני זה הוא הכניס לי כדור בכתף. ואז ראיתי את לילה חלד עם שני רימונים. היה בזה איזשהו מעשה אידיוטי. ואני החלטתי, אני לא פותח, והיא מה? איך הוא עמד ואיך הוא התגבר ואיך הוא לא פחד. אמרתי, אותנו לסוריה לא ייקחו.